הלכתי לאורגיה עם החברים וזה היה כל כך נעים, כל כך נפלא כולם מסביבי במעגל מוצאים עליי את כל מה שהיה להם בקור וזה כל כך חביב כתוב, כל כך נעים אבל זה לא מספיק משטרה תבוא בזה? אוקיי, סבבה. לא, זה אתה. אוקיי, תודה רבה. איי, תודה, תודה. באמת תודה. ממש כיף פה.